שלום עליכם. בעצם פרשת השבוע הייתה צריכה להיות אמור, זאת הפרשה, לא הייתה צריכה, זאת הפרשה. אבל אני רוצה ברשותכם לחזור לפרשה הקודמת, לקדושים. הפרשה הקודמת, כל גופי תורה כתובים בה, ובייחוד פסוק אחד שאי אפשר לא לדבר עליו, ואהבת לרעך כמוך. אז אני מבקש את שיחתכם, אני מתייחס עדיין לפסוק הזה בפרשה הקודמת בקדושים, שבה נאמר ככה, לא תיקום ולא תיתור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך. אומר עיקר שפתי חכמים, כמו שאמר הלל הזקן, כל מה דסנח עלייך, כל מה ששנו עליך, לא תעביד לחברך, אל תעשה לחברך. זהו כל התורה כולה. איך אפשר לדלק על פסוק כזה? שהוא כל התורה כולה, צריך להבין את זה. ואהבת לרעך כמוך, מה עם שבת? מים, סוכה, אתרוג, לולב, ציצית, מצות, שופר, זו כל התורה כולה. כן, זה הבסיס של כל התורה, זה מה שכתוב. צריך להבין את זה. אז קודם כל יש שאלה אחת גדולה, איך אפשר להגיע לזה? האם אפשר באמת להגיע לאהבת לרעך כמוך, כמו שמסילת ישרים אומר, כמוך ממש, ללא שום חילוק, כמוך ממש. גדולי ישראל, הרבה מפרשים, אומרים לנו, אל תצפה להגיע לזה, כי אולי יחידי סגולה מגיעים, אני לא יודע, אבל קשה מאוד מאוד להגיע. אז מה התורה מצפה מאיתנו? אומרת לנו דבר שאי אפשר להגיע אליו, צריך לדעת כלל יסודי בכל התורה כולה. אנחנו לא מצווים להגיע אל איזושהי תכלית, דרגה, יש מושג כזה דרגה, אין דרגות, יש דרך. התורה היא דרך שהאדם מחויב ללכת בה כל הזמן. זה דרך שמובילה באמת אל תכלית מאוד מוגדרת. כתוב, ואהבת לרעך כמוך ממש, דע לך, לזה אתה צריך להגיע. כמו, מתי הגיעו מעשי למעשי אבותיי? איזה אבותיי? החזון איש, הגאון, השאגת הרי? לא, אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו, כל יהודי חייב להגיד, מתי הגיעו מעשי למעשי אבותיי? איזה? אברהם, יצחק הכנסת הורים של אברהם, עקדת יצחק. על מה מדובר? אתה צריך ללמוד את התורה, לסמן לך את התכלית, כמו שם סייד שרו אומר בתחילת הספר, שיתברר ויתאמת לאדם מה חובתו בעולמו, ולמה ישים מבטו ומגמתו בכל אשר עמל. למה ישים מבטו ומגמתו. זאת המגמה. אני לזה חייב להגיע. כשאדם עמל ועולה ועולה ועולה, זה כל שכרו בעולם הבא. לא מקבלים דרגות בעולם הבא. אני אגיד פה משהו שהוא אולי טיפה, אני מקווה כמה שאפשר להבין, מה שמרוויחים לעולם הבא זה את הדינמיות של התקדמות אל התכלית. את קצב ההתקדמות, את זריזות ההתקדמות, זה מרוויחים. טוב, לא היינו שם, בעזרת השם מתכוונים גם להגיע שם יותר כמה מאוחר, כדי לבנות את העולם הבא פה בעולם הזה, אבל מה שאפשר להבין, מה שאמרתי, אני ראיתי את זה בגדולי ישראל. עוד הפעם, אז לא מצפים מאיתנו שנגיע, אלא שנחתור, כמוך ממש. אבל השאלה השנייה, ויותר כאילו מציקה היא, איך אפשר לצוות על הלב? מה פירוש בורא מצווה? ואהבת, אני מצווה עליך ליום. סליחה, אבל אני לא מרגיש אהבה. זה תלוי בלב. מה זה? תאהב. מה זה? ושמחת בחגיך. אני מצווה עליך לשמוח. שמחה זה דבר שבא, תביא שני וויסקי, תביא משהו, נשמח. לא, אני מצווה עליך לשמוח. כמו באותו פסוק עצמו, לא תיקום ולא תיתור. לא תיקום זה בא אליך רשי אומר. אתה מבקש, תלווה לי את הקרדום שלך, אומר, לא נותן. מחר הוא בא אליך, תן לי את הקרדום. אתה אומר, לא, כמו שנתתי נותן לך, זה נקימה, אסור. לא תיתור, באת אליו, לא נתן. בא אליך, אני נותן לך, ולא כמו שאתה לא נתת לי אתמול. לא תיתור, גם זה אסור. וגם לא לשנוא את בלב שלך. אין... אתה צריך לאהוב את ממש ואהבת ממש, איך אפשר לצוות על הלב? איך אפשר? אז זאת שאלה יסודית בכל התורה כולה. צריך להבין חברים, אנשים אומרים, אבל קשה לי. חבר יקר, גם למוישה רבינו היה קשה. להיות יהודי זה קשה. היהודי מצווה, בניגוד לכל הדתות, לכל השיטות, לכל מה שמדברים בעולם, לכפות על עצמו כפייה את עול התורה. התורה נקראת עול, קיבל עליו עול תורה,
עול, אתם יודעים מה זה עול חברים? מה ששמים על השור שחורש, עול. בשביל זה באנו לעולם, בשביל להיות משועבדים, בשביל להיות עבדים לקבל לנו עול. זה הסוד הגדול. מי שלא מוכן להיות עבד ליצרים שלו, מי שלא מוכן להיות עבד לתאוות שלו, מי שלא מוכן להיות עבד למקרים שקורים לו, פתאום נופל, פתאום. הדרך היחידה להשתחרר מן העול הזה, זה להשתעבד, לכפות על עצמך את העול הזה. אז איך אני עושה ואהבת לרעך כמוך בפועל? איך אני כופה את זה על עצמי? אני יכול לספר לכם מהחיים שלי. היה לי בדיוק אותו קושי. כבר קיימנו מצוות, כבר הכל. הייתי צריך לקיים ואהבת לרעך כמוך ממש. עם כל הטענות הפנימיות, עם כל התינה, עם כל הטענות צודקות, אבל ניקח דוגמה, איש ואישה, הדבר הכי מפורסם, שלום בית. אבל אני צודק, והוא באמת צודק. והיא אומרת, אבל אני צודקת, הוא כך וכך וכך, וכל מה שהיא אומרת זה אמת. וכל מה שהוא אומר זה אמת. והם צודקים. הצדק הזה הורס את העולם. הייתי טוב, אבל התגובה שלה הייתה כך וכך. הייתי טובה, אבל מה יצא לי מזה? ניסיתי, השתדלתי, תראה איך הוא הגיב לי, תראה איך הוא דיבר אליי. זאת אומרת, תמיד זה תלוי גם במה שאני מקבל, וזה הדבר הכי נורמלי בעולם. מה, אני פרייר? התורה אומרת שזה נקרא אהבה שתלויה בדבר. אם אתה נותן אהבה על מנת לקבל אהבה, אם אתה נותן אהבה שתלויה במה שאתה מקבל, זה נקרא אהבה שתלויה בדבר. בטל דבר, בטל אהבה. אין. אם אני רוצה לקבל אהבה ואני לא מקבל, אז גם האהבה שלי בטלה. כמה אני אסבול? אם אני הייתי טוב והייתי נחמד ונתתי ולא קיבלתי, אז לא, אז בוא אני אראה לך, עכשיו אני אראה לך פי אלף יותר. האהבה שלי אומר, ואני, ואתה לא יודע בדיוק מה הוא עשה למענך, וכמה הוא השתדל למענך, ואת לא יודעת גם מה הוא עשה למענך. אומרת התורה שיטה חדשה, הכי חדשה בעולם, הכי מודרנית בעולם. האהבה שאתה חייב לתת לחברך, היא חד צדדית, בכל תנאי, בכלל לא משנה מי הוא. האהבה שאתה חייבת רבה היא חד צדדית. אני חייב לאהוב אותו, ובכלל לא משנה מה הוא יעשה לי. סיפור מן התורה. כשאבשלום מרד באביו דוד, כך ניבא לו הנביא נתן, אחרי מעשה בת שבע, שהרעה תקום עליו מתוך ביתו, ואבשלום מדיח את אביו, ודוד הולך, הלוך ובחור, יחף, עולה בהר הזיתים, יוצא ראש הסנהדרין, שמעי בן גרה, ראש הסנהדרין, וכלל אותו כללה נמרצת. ראשי תיבות חז"ל אומרים, נואף, ממזר, רוצח, צבוע, תועבה. יותר מזה, מלך ישראל, עכשיו הוא גולה, עכשיו אבשלום כביכול הולך לתפוס את מלכותו. כאן כלל נמרצת. אחד מאחיו של, יואב בן צרויה, אסאל, לא זוכר, אולי אסאל, אומר, המלך, אני הולך מוריד לו את הראש לכלב הזה. אומר לו דוד המלך, מה לכם בני צרויה? מה? עצור. השם אמר לו כלל. תשמעו חברים, השם אמר לו כלל. מה, אין לשמעי בן גרה בחירה? ודאי שיש לו בחירה. ודאי שהוא עושה מה, והוא ודאי ייתן את הדין על מה שהוא עושה בבחירתו. מצידי, מבחינתי, לי יש תפקיד בעולם. התפקיד שלי, לראות את הניסיון הזה כניסיון אליי. מה אומר בורא עולם אליי בניסיון הזה? השם אמר לו, כלל פירוש דבר, אני צריך לקבל את זה ולהבין. מגיע לי הכללה הזאת? מגיע לי העלבון הזה? אולי זאת אהבת השם הכי גדולה אליי? אולי מה שאני עכשיו עושה זה כפרת עוונות הכי גדולה? אולי זאת אהבה שאין למעלה ממנה? כן, השם אמר לו, כלל, איך אני מקבל? הוא? אני, אין לי שום טענה אליו בכלל. אני מצווה לראות אותו כשליח השם אליי. אתם יודעים מה זכה דוד המלך? כתוב בספרים הקדושים, שבשנייה הזאת הוא נהיה רגל רביעית במרכבה. אם מישהו יש לו קצת מושגים, לי אין, אבל מה פירוש מרכבה? זה המקום שהקדוש ברוך הוא יורד
ומשרה את שכינתו על העולם כולו. זאת המרכבה, כיסא הכבוד. והמרכבה הזאת ניסית על ידי ארבע רגליים. ארבע רגליים הם אברהם, יצחק, יעקב, דוד. ברגע הזה נהיה רגל רביעית למרכבה. לא כשהוא ניצח את גוליית, לא כשהוא כבש את כל ארץ ישראל, לא כל המעשים האדירים והגדולים שהוא עשה, כשהוא קיבל כללה הכי נורא ביומר, בעולם, ושתק ואמר, כן בורא עולם, נכון. נכון, תודה, תודה בורא עולם, אני מודה לך על, על שענפת בי, עודך השם כי ענפת בי. שבטך ומשנתך הם הינחמוני, שבט זה מקל, משענת זה מקל, שבט מקים, בשבט במקל הזה מקים, משענת נשענים. שבטך ומשענתך הם הינחמוני, המכה שנתת לי והמשענת שנתת לי. עודך השם כי ענפת בי, אני מודה לך, מודה לך. חד צדדית, העולם מסביבי, קיים מסביבי, שאני אפעל עליו, לא שהוא יפעל עליי, לא שהוא אמר לי, רחמנא ליצלן ברחוב, הלו, יחד ירד, ואני פותח את הדלת ואני יוצא, אני מדבר על ניסיונות שלי, דברים כהווייתם, אני הרגשתי בעצמי שאני מסוגל, נוסע באוטו, ואחרי נוסע איזו מכונית, ואני או נוסע לאט מדי, או מחפש חניה, והוא עושה לי, ואני שומע בפה הזה את כל מה שהוא אומר לי בפה הזה, ואני באותו רגע מרגיש שאני יוצר את האוטו באמצע כביש, לא נותן לו לברוח, פותר אני יוצא ומרים את כל המכונית עליו. אז אני מדבר על דברים שאני מכיר אותם. אז עכשיו הפכת להיות חלק מהרע והשנאה והפאפ, אתה חלק מהפאפ משלו. אבל אם אתה עושה לך פאפ ואתה זז הציד המהיר, הוא עושה לו, סליחה, סליחה, צלח לי, מחל לי. אבל אתה לא צודק, הוא צודק, אני צודק. כתוב, אל תהיה צודק בכביש, תהיה חכם. תורה אמרה את זה לפני 2000 שנה, אל תהיה צודק, תהיה צדיק. מי שצודק, הוא לא תמיד צדיק. אני צודק, הוא צודק, משפטים, ועדות חקירה. תהיה צדיק, תהיה צדיק. מה זה צדיק? אני באתי להשפיע על העולם, לא להיות מושפע ממנו, לא להיגרף על ידי העולם, אלא להשפיע עליו. את זה אפשר לעשות רק כשיש שותף שלישי, שעומד לפני אותו בן אדם, שהוא לא מדובר ואהבת לך כמוך את הצדיק ההוא, את הנחמד ההוא, איזה פנים, איזה בן אדם ענב, אני אוהב אותו כמו, אוי, נחמד, נשמה. על אחד שיורק בבית הכנסת, ובא עם לבוש בגדים, והוא פותח את הדלת, אז כל הדלת נטרקת, והוא מזיז את הסטנדר בדיוק שאתה נעמד ל-18, והוא אומר, וואלה, על יד האוזן הוא עומד לך, וואלה, תתנהג כמו בן אדם, עליו מדובר, ואהבת לרעך כמו, איך? כשאני מבין ששותף שלישי, החיבור ביני לבן אדם הזה עכשיו הוא לא מקרי, זה זיווג. זה זיווג. אין מקרה בעולם. ובורא עולם זיווג לי עכשיו פה את הבן אדם הזה לעמוד אל ידי. באמצע שאני עכשיו התכוננתי אחרי מקווה, אחרי שמע ישראל, מסרתי את נפשי באחוד, ונעמדתי גאל ישראל השם, שפתי, מה, מזיז, דופה. את זה בורא עולם שלח לך. עכשיו תעבוד את השם. מי השותף שלישי? ואהבת אותו כמוך. אתה יודע את הבעיות שלו? אתה יודע כמה הוא שרוט באונס, לא במזיד ואפילו לא בשוגג, מסכן, דפוק. אתה יודע את החלק שלו בעולם הבא? אתה יודע את הזכויות שלו? אתה צדיק, אתה נחמד, אתה טוב? אז עכשיו יש זיווג בינך לבינו. הוא זיווג אותו אליך. השותף שלישי מחבר. עכשיו שתי אפשרויות. אתה הלכת אחריו, התעצבנת ממנו, השתגעת ממנו, בסוף אתה לא מתאפק, אתה עושה לו, נו, באמצע התפילה, זה כבר, אתה מבין איך התפילה שלך נראית, ואיפה אתה תקוע, ואיפה אתה אצלו, ואתה כבר רוצה להדיד לו קצאית משמאל, והכל בשם הקדושה והתרה, בשם תפילת 18, הכל. אז אתה, כל אהבה שלך בהשם תלויה בדבר, אם יתנו לך את התנאים לאהוב את השם. אבל הבורא עולם אומר לך, אותו, טוב, כמוך ממש, ובתוך הבלגה, נכון, אז עוד פעם, השם שפתיי תפתח. לא, לא יקרה, השם שפתיי.
אפשר, ברכה ראשונה אפשר לחזור עוד פעם ועוד פעם. וכדי, מי שרבן ברכה ראשונה, בדיעבד יצא, אז יצאתי בדיעבד. הבדיעבד הזה יותר שווה לך תחילה של 1,000 תפילות קודמות, כי אחרי שאמרתי סוף כל סוף, השם שפתיי תפתח, ואני אומר, מגן אברהם, ואני אומר את כל הברכה הראשונה, ואני משתדל, ואני מתאמץ, והוא עוד פעם מפריע, ואני מתאמץ. וואי, איזה תיקון עשית בעולם. הולדת מציאות חדשה. בכל הולדה יש 3 שותפים. תמיד. לא רק בין איש לאישה יש הולדה. בכל מקרה שקורה לך בעולם, עומד לך שם ניסיון. אתה נגרר אחרי הניסיון, אחרי עץ הדעת, אחרי תאווה לעיניים, אחרי נחמד להשכיל, קלקלת את עצמך, קלקלת את העולם. אתה עומד איתן. אתה אומר, לא, נכון, נחמד לעיניים. תאווה להשכיל, הכל טוב, אבל אסור לי לאכול. אין פה הכשר בדעת, לא, אסור, אסור. או הוא יותר רעב ממני, בבקשה אדוני. או הוא יותר שרות ממני, אני זז, כן אדוני. בזיווג הזה בינך לבין הפאפן של האוטו, בינך לבין האוכל, בינך לבין התאווה, בינך לבין העיניים. בזיווג הזה עכשיו בשתי אפשרויות. הלכת אחרי המציאות, נדדת אחרי נהיית חלק מהעולם. לאן העולם הולך? לאן כל העולם הולך? אל האבדון, מתפורר, אל הקבר. כל העולם הזה לאן? איפה הוא? אין. הכל, איפה כל אלה שהיו? אין העם. אפר, אבל אם אתה במקום להיות נפעל מן העולם, פעלת על העולם, עכשיו אומר, מה אומרת התורה? ואהבת לך כמוך. מה אומרת התורה? אל תדין את חברה עד שתגיע למקומו, אתה לא יכול לדון אותו. הווה דן את כל האדם לקרב זכות, תמיד תדון, תשב בבית דין, לא תגיד לא, לא, הוא צדיק, תחשוב בלב שלך, וואלה, דפוק אחד, לא, תשב בבית דין, תדון את חברך לקו זכות, בית דין טן, טינג טנג, ותצא בדין שהוא צודק, ולא אני. אבל הרמב"ן באיגרתו הקדושה, וכל אדם יהיה זכאי בעינך ממך. זה לא פרייריות, זאת המציאות. אבל המציאות מראה לי אחרת, המציאות הזאת שאתה רואה בעיניים, היא לעולם, אתה לא יודע, אתה לא מכיר, אתה לא יודע כלום ממנה. זה שקר הכי גדול בעולם. אתה יודע את הפנימיות של הבן אדם השני, אתה יודע באמת מה קורה לו, אתה יודע באמת מאיפה הוא בא, אתה יודע מה הוא היה באמת יכול להיות, ולאיזה דרגה הוא הגיע, שהוא רק צועק עליך ומקלל אותך, היה צריך להיות רוצח, והוא רק מקלל, הזכות שלו פיה יותר, אתה לא יודע כלום, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אל תאמין למה שאתה רואה בעיניים, אל תאמין למה שאתה מרגיש, תכפה עליך את הציווי האלוקי, כלומר, תחבר את השורש של הנשמה שלך. לא את החלק החיצוני, הגופני, הגני, התורשתי, המסורתי שקיבלת. לא, זה קליפות. תיכנס עוד ועוד, תתחבר איתי עם השותף השלישי. אז אתה מוליד מציאות. אתה המשפיע. והמציאות שבאה נמוכה היא המקבלת. ומה אתה משפיע עליה? על אותו אדם שאמרת לו סליחה, הוא עובר על ידך אחרי שצצת הצידה, ואתה אומר, והוא רוצה להגיד לך, היה, אני אספר לך מי הייתה אמא של האמא שלך. ואתה אומר, וואה, אתה צודק, סליחה, מתוק, אני מבקש סליחה. אז הוא נשאר, מקסימום, בשביל לא להעלי, הוא יגיד לך, טוב, אבל אחרי זה הוא ייסע הלאה, עוד 20 מטר, עוד 30 מטר. אני אומר, איזה באמת, איזה בן אדם אני? איזה בן אדם אני? תראה איך הוא אמר לי, סליחה, למה צחקתי? הולדת מציאות חדשה בבן אדם ההוא ובנצחיות. עכשיו אתה יצרת את העולם שלך. מה שהוא ייתן בעולם שלו, הבחירה שלו, זה העולם שלו. מה שאתה תיתן בבחירה שלך, בעולם שלך, זאת הבריאה שאתה יצרת. אתה, למה הבריאה הזאת נצחית? פשוט. כי הורדת אליה את התורה. עץ חיים אלה, מחזיקים בה. התורה היא עץ חיים, התורה היא נצחית. היא אינסופית ונצחית, קודש אומרים ואורייתא וישראל האמיתי, כן, ישראל הפנימי, שבתורה אחד. עכשיו אתה חיברת את התורה הנצחית הזאת למציאות, אז המציאות הזאת הפכה להיות חלק מהתורה שבעל פה שלך. אתה מצווה ללמוד מהתורה שמכתב וליצור את התורה שבעל פה. אתה יצרת ההלכה, אתה עשית ההלכה שלך פרטית. אין נברא עולם בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה. ככה כתוב. איזה הלכה יצרת? הלכה פשוט, ההליכה שהולכים בה. ההליכה בעולם הזה. יצרת הלכה, דלת אמות של הלכה, שאתה יצרת, הורדת חסד למקום של כעס, של שנאה, של נקמה, של רצון לרצוח. שפכת מים, ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי, הורדת מים של חסד. יצרת מציאות נצחית, כי חיברת את התורה. זה השותף השלישי. זה ואהבת לרעך כמוך. אתה מצווה,
אי אם נעבוד על זה, זה לא בא ביום ולא בא בחודש וגם לא לפעמים בשנה, אבל כמו שאמרתי בהתחלה, שזה יתברר, שיתברר ויתאמת לאדם מה חובתו בעולמו, ולמה ישים מבטו ומגמתו בכל שהוא עמל כל ימי חייו, זה הפסוק הראשון במסילת ישרים, למה מבט ומגמת, זה העניין, נכשלים, שבע יפול צדיק וקם, ככה כתוב, שבע זה מספר חוזר, שבע יפול צדיק וקם, תראה, שבע, 77, 777, אז איזה מין צדיק הוא? אם הוא נופל 770 פעם, וקם, שבע יפול צדיק, וקם, הוא שוב, אני עוד חי? אחרי שדוד המלך מקבל את הנבואה מנתן הנביא, אחרי מעשה בת שבע, נבואה על כבשת הרש, הכי נוראה ואיומה שיכולה להיות, אומר דברים איומים ונוראים, כתוב שם גם, השם סלח לך, אבל הדברים הכי נוראים, הילד שלו מת, הבן הראשון בת שבע מת, הוא מתאבל, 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 לא עוזר, הוא מבקש כמובן שהוא חי, לא אוכל, לא שותה, ברגע שהוא מת, קם, רוחץ את זה, לובש בגדים, לאן הוא הולך? לבית המקדש. אליך השם. מיני אני אברח, איפה? אליך, אני רץ חזרה. אני בורח אליך. אני בורח ממך אליך. ככה הפייטנים הראשונים, אולי, ונבירול, אני לא זוכר יהודה לוי. אני בורח ממך אליך, אני בורח. אז כשאנחנו את זה זוכרים, נופלים, אז מה? ודאי. מי לא נפל? מוישה רבינו נפל? היום ראיתי בדיוק בזוהר הקדוש. מה הייתה הקעת הסלע הזה? לא יאומן, לא יאומן מה שהזוהר אומר. תוך הסלע הזה היו גנובים כל סודות התורה, כל גנזי החיים, שנייה של, ועשה את זה לשם קדש שמיים ברבים, שלא יתחלל השם, מכה על הסלע לא יצא, הסלע יתבלבל עם סלעים אחרים, תראו את הפרשה כולה, שלא יחילו לשם, מכה פר, מעלתם בי אומר השם, משה, משה והראש, נו, יש לנו מושגים, יש לנו מושגים, שבע יפה צדיק וקם, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, כך כתוב, למה כתוב? אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין צדיק בארץ, אשר לא יחטא. אני כבר יודע שהוא צדיק, עושה מעשים טובים. מה זה אשר יעשה טוב? גם בתוך הטוב שלנו יש רע. יש אני, יש כבוד, יש טוב. אז מה? לא מצווים עלינו שלא ניכשל. מצווים לא לתור אחרי הכישלון. לא כתוב ולא תזנו אחרי עיניכם. הזנות היא קיימת. ולא תטורו אחרי לבבכם, אחרי לבבכם, שאתם זונים אחריהם. מה שאתם זונים אחריהם, העיניים נודדות, המחשבה נודדת. אז זה לא נאמר, זנות העיניים, זנות המחשבה נמצאת כי אנחנו בגוף. הגוף זונה אחרי העולם הזה, הולך אחרי העולם הזה. אבל אל תטורו, ולא תטורו אחרי לבבכם, אחרי לבבכם, שאתם, אל תטורו אחרי זנות העיניים. אתה מרגיש פתאום, תופס את עצמך, מסתכל שלא צריך, חושב מה שלא צריך, שונב שלא צריך, לפעמים יש סינה גם. אגב, צריך לזכור גם את זה. לפעמים יש מצווה, מתקומך השם אסנה, ומסנך השם אסנה, ומתקומך את קוטט, אומר דוד המלך. אבל זה לא סינה אינסטינקטיבית, יצרית, שבאה, סינה שאני מתכנן אותה, וקובע אותה כמצווה. יש מצווה לשנוא את הרודף. יש מצווה לשנוא את אויבי השם. מצווה. במזיד, מזיד, מזידים, אויבי השם במזיד. לא, יש מצווה לשנוא את זה, שרוצים להשמיד את המזיד, מצווה. אבל דוד המלך אומר, ובחלותם הוא שיסק, אלה שרדפו אחריו, ביקש להם רחמים. כשהם היו חולים, ביקש להם רחמים שיהיו בריאים. הוא לא שנא אותם, הוא שנא את הרע שבהם, שנא את השנאה שבהם. אז גם שנאה היא מתוכננת, אין דבר שלא. אז יהודי הופך להיות מאדם טבעי לאדם רצוני. זה נקרא צלם אלוקים. אין טבע בעולם הרמב"ן. מי שאומר שיש טבע הוא כופר. יש, מה שנראה כמו טבע, הכל נורמלי. הנה, לחצתי פה יצא שם. טיפש, מי שאמר לשמן שידלק, יאמר לחומץ שידלק. ששמן דולק זה נורמלי. שהלבנה מסביב סביב כדור הארץ ולא בורחת לחלל זה נורמלי. מה זה הכוח המשיכה? מה זה הכוח הזה? מה זה הטבע? מה זה כוח? מה מושך? מגנט, מה זה? מסה, אתה אומר לי מילים, אתה אומר לי, כוח בעולם, אומר עולם, מרוב עונים ואמיץ כוח, איש לא נדע, אני הכוח, אני שם כוח בעולם, שמחזיק את הבריאה ביחד. איי, רבותיי, להיות יהודי, איזה הרפתקה מופלאה,
לכפות את רצון השם על חיי, ואהבת לך כמוך מכיוון שזה רצון השם. ואז עוד קורה דבר אחד, שאת זה עוד לא אמרתי. קורה נס. מהו הנס? היצרים האלה שלי, לכאורה יוצרים מדוקאים. אני כופה את רצוני השכלי על היצרים. אז היצרים מדוקאים. אז אני בעצם, כל היצר שלי מדוקא ונדקע עד אפר, ואני לא קיים. בדיוק ההפך קורה וזה הנס. היצרים של אהבה, שלא תלויים בדבר. אני אוהב את אשתי, את רעייתי. לא מכיוון שהיא עשתה לי טוב, אלא אני מצווה, ואני מגביר את האהבה הזאת עוד ועוד ועוד. הזכות אשר כמיים פנים ופנים כנב האדם לאדם, אז נהיה מבוע שלא נפסק, היצרים פתאום נהיים עוד יותר ועוד יותר. כוחות הגוף, למה? כי מי שיצר את כוחות הגוף, יצר את כוחות הנשמה. ומי שחיבר אותם, זה אותו בורא עולם שמצווה לך ואהבת. אז לא די שאתה מדכא, אתה מגביר, אביי ראה איש ואישה הולכים בשדה, והיה בטוח שהולכים לעשות מעשה עבירה. ואחרי זה הם נפרדו, הוא אמר, אני לא הייתי עומד בזה. הגדול מחברו יצרו גדול מחברו. מסתכלים על החזון איש, שהביא לו פעם פרח, הוא הסתכל וכמעט בכה. אמר, קחו את זה כאן, לא עומד עד כלות הנפש. הוא השתמש במילה כזאת כלות הנפש. פרח! אתם יודעים, מה הוא ראה? הוא ראה את הרצון של הפרח הזה, לעשות רצון השם. הרי כתוב, משביע לכל חי רצון. אני חושב שזה דיוק, לא מסביע לכל חי את רצונו, אני רוצה כך מסביע את רצוני, הם מסביע לכל חי ברצון עצמו, הרצון של הפרח הזה לגדול, לצמוח, מהו הכוח הזה שעושה מזרע של פרח שהוא שוקל עשירית גרם עם אדמה, פרח, הרצון של הבריאה, כתוב בחולין, בסרט חולין, שבורא עולם ברא כל דבר ודבר לצביונו, לרצונו. כל בריאה רוצה להיות מה שהיא, רוצה לממש את מה שהיא. מה פתאום הג'וק בורח מסכנה? הוא יודע, הוא מבין, אין לו אני. כל ייצור בעולם. חזוני שהרגיש את רצונו של הפרח, את שאיפתו, לרצות לעשות רצון השם. אולי לפאר שולחן של שבת, אולי להינתן על ידי איש לאשתו האהובה. לעשות רצון השם, להפוך להיות חלק בקדושת רצון השם. אם איש נותן בקדושה לאשתו פרח באהבה, מגביר את אהבה, הפרח הזה קיבל את תיקונו בעולם. אז החזון איש כזה, הגאון מווילנה ביקש לסגור את התריסים בה, כי הוא כל כך היה נרעד מציאות ציפור. החושניות, הרגישות, החושיית, לא רק שלא מדכאת, היא מתעצמת, היא הולכת דווקא בכפייה הזאת של מסלולי רצון השם. כשבורא עולם מצווה ואני מקיים את המצווה, פתאום הלב גואה באהבה לזולת. זה לא מאהבה כפייתית, מאהבה שמתחילה באמת ברצון השם, שהוא רוצה ואני כופה אותה על עצמי, ויש ניגוד בינה לבין האינסטינקטים. אבל אז היצרים שמקבלים את הכפייה הזאת לאט, עוד ועוד ועוד, נבנים לתוך המסלול הזה האלוקי, לתוך מסלול הקדושה, ולא די שלא מדכאים, הם מקבלים את עוצמתם הכי גדולה בעולם. פירוש, שאהבת לרעך כמוך, זה בעצם ענף של ואהבת את השם אלוקיך. היינו מעריכות גם בעניין הזה, אבל נגמר הזמן שלנו, אולי באחת הפרשות הבאות. זכו למצוות שנזכה לקיים את ואהבת לרעך כמוך בין כולנו בשלמות הכי גדולה והולכת מעתה ועד עולם, אמן ואמן.